ese. لأن لأن الو يا ده نفسي لنوس مزه هخوصه امدي لأن تروتي ملكي ملكي خنني ملكي للخت مبنخ اتنني هن لو مبني هملك اتبرخت شاتيا هبيتي بهيتم هكيري هبراكماتيا هملك هاي من اخرؤا שמעי איפה עודי. אוי המולך, אל תאמר דבר, מה גדול חטאי. לתואבה אני לך אהובת נפשי? לא, אדרבה ואדרבה חלילה. אך אמונים תמיד שמרתי לי אישי. שמר? כן. ומה עכשיו? סיימת את המשמרת? מה זה היה לי פה? אני או אחרת? כן, לצמרזכים שוב לא לפי כבודך הוא. איש טוב הוא בא לי. אמנם יש ולוכך הוא כלכוך השור ביין, הוא מרבה איוולת. אך בכל אלה אהבתי במלך. כן, זאת עיניי רואות, גם הוא עוד יהודה לך. שמאלך תחת ראשי, עוד פעם זאת הרעקה. הרעקה והברח פן לא יקום בכוח. באלה המקרים, אשרי מקדים לברוח. היא את מלכי אוהבת ומלכי אני הוא בוגדת בי איתי תירוף, תירוף של מי הוא? אני גוזל אשתי ממני הללי, הקנאה אוכלת בי בגלל אהבתה אליי. ליבה אליו איתי. אליי ומה איתי. אותי משמע אותו, אותו משמע אותי. יוצא מזה, אני יוצא מדעתי. שמש מוף מרחוק לי העירי, עיר ציון היא מקום די חביב. אבל איזו חברך יוזיריס, קרטנות, בדלנות, פרימיטיב. הנביאים ששפתם לא ברורה לי, מגטפים את ראשי הקהל. השרים הם הפרובינציאלים, והמלך הוא פרובינציאל. הוא מציק לי החום, הוא מוכיל התפס, ונמאס לי פתאום, ורעמסס. זה נמאס כפרעו וכעס המכות, חישב הפרות שמנות ורקות, לא לומר זאת בכל שקט הס. אבל מה לעשות? זה נמאס! ושלמה מחלחל איזה וירוס, משלים הוא כותב כל היום, בלי הפסק. מקלקל הוא פפירוס מחבר איזה ספר היום לא קרבות תנינים על המים לא יינות של פרעו בגביעים רק מבוקר ועד בין ארבעים הלווים בשופר מריעים הוא מציק לי החום, הוא מוכיל התפס, ונמאס לי פתאום ורעמסס. זה נמאס חיפרעו וכעס המכות, חישב הפרות שמנות ודקות, לא לומר זאת בכל שקט הס.
אבל מה לעשות? זה נמאס!